אוקיי, היי חברים, כאן טופ גיימר. כן? ג'נטלמן, יס, אני הבחור הזה עם השפה יותר נהדר. הקיצר הוא האדום, אני הכתום. איזה לאגים יש לנו שלנו, הופ. אוקיי, תיקו. זה מה שמעת אותם. הבחור שלי תודה רבה. וואו, הבחור שלי בכלל לא מחובר למציאות. נדפק בקיר כל הזמן. אוו! הבחור שלי עדיין. חלקת! לבחור שלי יש בעיות, הוא אוהב את הקיר שמה. אני אוהב את כל הקירות. אני לא ספציפי מדי. מה אתה עושה? אני לא יודע. לא. הייתי רוצה כאן פשוט ללכת לצאת ולהוריד אותו. זה יותר קשה ממה שזה נראה לכם. פשוט לדבר ככה ולשחק. כן. אוקיי, אנחנו ממשיכים בינתיים אני מקווה מאוד שאתה נהנה מזה, אומר. והיא... נו, בוא נראה אותך. כן. אוקיי, נעשה משחק חדש. פנומנו. סליחה, שלח לי אדוני. הופה. In your face, motherfucker. In your face, motherfucker. אלק ג'נטלמן, אם אתה מדבר ככה. אני מאוד ג'נטלמן, אני שותה תה כל בוקר. זה לא ג'נטלמן. וואו. זה כאב. אוקיי, אני אספר לך. בשביל להיות ג'נטלמן אתה צריך כובע. אם אין לך כובע אתה לא נקרא ג'נטלמן. בדיוק, וזה פוצע אותנו הג'נטלמנים אם אין לנו כובע. אתם מבינים עכשיו את כל הסיפור? וזה למה אתה לא הולך להיות ג'נטלמן עכשיו? פאק. בלי הכל כלל. נו, יאו, זה למה אתה לא ג'נטלמן. תראה, התפרץ לי. נו, תעשה מהלך, תודה רבה. המשחק לא נתקע, זה היה נראה כאילו נדפק יו. אני קופץ. שלי פשוט עם האצבע. מה? מותר לי לרקוד. תחשבו על זה שבשביל להיות ג'נטלמן אתם צריכים את החליפות, אתם צריכים שפם וגבות מכובדות, ואתם צריכים להיות עם אצבע. מה זה אומר גבות מכובדות? אין לי שעת מושג, הגבות שאתם רואים של השחקנים. ושהאצבע שלכם תהיה ככה. נכון, אני יודעת סתומה. פאק. שהאצבע שלכם תהיה למעלה, בקיצור, נלדה. כמו שאנחנו שמים את האצבע, אתם יכולים לראות. אאו. צריכה להקליק פשוט ככה. מה? אני לא זז. לא אכפת לי שאתה זז, אני לא זז. נו, נראה אותך. לא נראה אותך. צא מזה. אני לא יוצא מזה. צא מזה, תהיה נורמלי. אוקיי, יאללה, בוא ננסה להיות עכשיו טקו, אוקיי? בוא ננסה לעשות טקו ונראה מה יקרה, אוקיי? שיט. נו! אני תקוע והגב שלי כואב. אני יודע. נו באמת. בוא ננסה לפגוע אחד בשני בדיוק פה יותר זמן ולראות מה קורה, מה התוצאות, מה ההשלכות. נו כבר, תן לי להיות כמו שצריך. So fucking close. אנחנו הולכים לסרט ביחד. טוב? תסתכלו על הרגליים שלהם. ביי חבר'ה, אנחנו הולכים. ביי. אני הלכתי. אאו! מגיע לך. בוא ננסה כבר לעשות טקו, כאילו לפגוע אחד בשני. כן, יאללה. לפני זה אני חייב לנסות לעשות. איזה מפגר. אוקיי, קרב אחרון, בוא ננסה לעשות באמת את הטקו הזה. כאילו את הפגיעה אחד בשני. רגע, תן לי ללכת לצד הזה. 1-1, יאללה. אוקיי, אני הולך לצד הזה, מוכן? רגע, רון, אני לא חושב שזה אפשרי להיות ככה. מוכן, 3, 2, 1.
נחמד. כן, צריך לעשות את זה יותר. כן. הצ'ה לך! אהו. הצ'ה. מי מאמין שכובעים יכולים לפצוע כל כך? אזהרה, כובע. שימו אזהרות על הכובע שלכם. באמת. אני כואב לי כל כך. ראית? מרושע, רואים? אתה נראה ממש מרושע. אני יודע. אם אתם מסתכלים על התמונה הזאת, יש לו שיניים כאלה מוזרות לגמרי. אי אפשר להסביר את זה. 3, 2, אחותי. יש לו שיניים שבן אדם שמנסה להתעלות על עצמו. משהו כזה. כשאתם עושים רק עם שיניים טיפה בחוץ למטה, ככה הוא נראה. כל הכבוד על ההסבר המפורט. אני יודע, תודה רבה. נו כבר, אני רוצה להרוג אותך. בוא, אני בינתיים מנצח אותך, שיט! יש לך שינוי, אני קניתי הגנה מלאה. אאו, אתה יודע שאת לא יכול לקנות פה הגנה מלאה. בטח שקניתי, אני לא צריך לקנות במשחק. מה? טוב, בגלל שאנחנו משחקים, אני ערוץ די חדש, יחסית מאוד חדש. אני טוב גמר, רוצה שאתם מאמינים מה השם? מן הסתם. אוקיי, אני טוב גם. אז פה זה הולך להיות ערוץ גיימינג כמו הרוב ביוטיוב. פה אני הולך ללכת לפי איך שהמשחק הולך, ואם אין, איך אני אסביר את זה, אם הוא משחק מצחיק אז אני אפוך אותו, אני אפילו אעשה כמה בדיחות. אם המשחק עצוב אז אני לא אעשה כלום, אני פשוט אשאר ככה. ואם המשחק כמו זה, כשהוא לא אמור, שאני לא בטוח עליו, אז אני פשוט אעשה את שניהם. זה משחק עצוב, זה משחק דרמה ואימה. כן. ואקשן, הרבה אקשן. כן. תראו איזה אקשן. זה מה שקורה כשפלאש מקבל סופר מהירות, הזמן נעצר והוא כזה וואי. שיט. הזמן חזר, פסה. עוד פעם, ייי. וואו, אני מתחילה להשתמע. פאק. נראה לי שלבחורים שלנו יש נטיות אובדניות. אין לי מושג למה, אבל זה נראה ככה. נראה כאילו יש להם איזה משהו בתוך הכובע, ונסים לרסק אותו. זה כאילו יש לה... אני הלכתי. כמון בבבי, נה. עוף מפה. לזוז. מה שראיתם עכשיו זה מה שפלאש עושה. ברגע שטיפה מעצבן אותך. מה זה היה עכשיו? זה לא הוגן, אני רוצה קרב חוזר. תשבול. פאק יא! אמריקה! פאק יא! פאק! בלי היה! פאק יו. בלי כללות! בומבלילי, בומבלמלם. אוקיי, עוד פעם. אני אנצח אותך הפעם, אני נשבע לך שאני אנצח אותך. וככה זה... What a dodge! אין לי מושג מה זה אומר. אין לי שמץ המושג גם. אני אומר דברים לפעמים בלי שאני יודע מה אני מנסה להגיד. וואו, 2 כובעים לך. איך זה נשמע? וואו, 2 כובעים לך. מה קורה לי? מה קורה לי? אני מרגיש מוזר. So fucking OP. אני לא מבין את הרעיון של so fucking OP. אני דרכת לך על הכובע והוא לא נפל. I'm gonna motherfucking puke. אוו! איזה טיימינג מושלם. אוו, מה אתה מנסה לעשות? מגיע לך. ברור שאתה לא יודע מה לעשות במשחק הזה. אני הולך לנצח אותך רגע משהו כנראה, אפילו שיש לי רק... אוקיי, יכול להיות שאתה תנצח אותי. או שאלה. או שכן. נו, בוא. או שאלה. I got a finger and I know it. נו. Bring it on, bitch. וואו, הפעם לא קרה כלום. לא סוף העולם או משהו.
כנראה יש על ההערה הזאת איזה כוח מוטל, כאילו, כוח מיוחד שלא גרם לנו לא למחץ, כי לפני שנייה לא נמחצנו, אז כן. כאילו, אתה יכול לראות שאין צונאמים ענקיים לפי ביי! פיס! או. רון? למה בוא? רון? טוב, יודעים מה? ביי, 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 נגמר.